להיות מושג בינלאומי לרעב ולמצוקה. התמונות האלה מביאפרה היו אלה שזעזעו את המצפון של העולם בשנות ה-60, אך העולם המשיך. אני רוצה לומר ככה, חבר הכנסת מרגי, תודה רבה על העלאה של ההצעה החשובה הזו. אני חושבת שככה המקרה של חבל ביאפרה הוא באמת מקרה מאוד מאוד קשה. הכמות, אתה יודע, אנחנו מדברים על 15-17% מאוכלוסייה של ניגריה, אבל האוכלוסייה של ניגריה מדובר פה על 250 מיליון איש, אז באמת הערכות של 50 עד 70 מיליון איש, זה הערכות שנמצאות לחבל ארץ, אז זה כמויות מטורפות שבממדים שלנו קשה קצת להכניס לתוך פרופורציה. אני אתחיל בתשובה של ככה משרד החוץ, ואני אתייחס גם כן לנקודות שהעלית. חבריי חברי הכנסת, לאור הצעתכם לסדר בנוגע לסיוע לחבל ביאפרה שבניגריה, חשוב להבין את המורכבויות. ראשית, כסגנית שר החוץ, אני רוצה להביע אמפתיה עמוקה עם תושבי ביאפרה. הם חוו מלחמה מאוד קשה וזוועות בין השנים 1970 ל-1967. התייחסת למקרים הספציפיים של הרעב והילדים עם הבטן הנפוחה. ולצד זאת, גם היום, עם המאבק הקשה, המקרים הקשים שאנחנו רואים, אני רוצה להביע סולידריות ואכפתיות כלפי הגורל שלהם, כלפי ביטחונם ושלומם. לישראל יש מערכת יחסים דיפלומטית מלאה עם ממשלת ניגריה, ושגרירות תושבת בבירה אבוג'ה, ובכך אנחנו מכבדים את שלמותה הטריטוריאלית ואת ריבונותה של ניגריה, ופועלים אל מול הממשל המקומי הרשמי. יש לציין כי סוגיית ביאפרה היא כיום עניין פוליטי חברתי פנימי בתוך ניגריה. בנוסף, אנחנו מודעים לאתגרים הביטחוניים בניגריה, מתקפות טרור, חטיפות ואלימות. לצערנו זה קיים בכל אזור במדינה. החשוב לדייק, אלו אינם אירועים שמוגדרים כנגד קבוצה מסוימת בלבד או מוגבלים לחבל ביאפרה, זוהי התמודדות לאומית ניגרית מול גורמים מערערי יציבות הפוגעות באזרחים מכל חלקי המדינה ומכל הקבוצות. כמו כן יש לציין כי תנאי המחיה בביאפרה דומים לאלו שבמחוזות רבים אחרים בניגריה ובמדינות אפריקאיות נוספות, ולכן אין מקום להפריד אותם מהמעטפת הכוללת. באשר לסיוע, משרד החוץ בראשות שר החוץ גדעון סער פועל בנושא ההומניטרי באפריקה. בין היתר, רק לאחרונה הענקנו סיוע של מזון, סמיכות, אוהלים ועוד לפליטים מדרום סודן שנמלטו מהמלחמה מסודן. זאת לאור הבקשה האישית של שר החוץ הדרום סודני. מדינה שהיא אכן ידידותית מאוד כלפי מדינת ישראל. עד כה לא התקבלה בקשה מהממשלה הניגרית, וככל שתתקבל בקשה לסיוע במידה ובמדינת ישראל תימצא לנכון להעניק סיוע כזה בניגריה, נפעל בהתאם לכלים העומדים לרשותנו. נמשיך להעמיק את קשרינו ביבשת אפריקה מתוך שאיפה משותפת לביטחון ולשגשוג. אני אומר ככה, אני יודעת שהנושא הזה קרוב ללבך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, חבר הכנסת מיכאל ביטון, ומאיר כהן, וחשוב לי לומר שהנושא כן נמצא על שולחננו, אנחנו כן עוקבים מקרוב אחרי האירועים האלו. העלית את הנושא גם של אלו שטוענים להיות אותו שבט אבוד יהודי באזור ביאפרה. הדבר הזה גם נמצא בסימן שאלה. לפחות העדות היחידה שיש לנו פה היא בעצם בג"ץ שהוגש לבית המשפט שסירב לקבל, אבל לא ידוע בדיוק מה היה הלך הרוח או האדם שהוא טען בעצם לפליטות היהודית, או כל הנושאים האלה, נושאים מורכבים שצריכים להישאל גם בסוכנות היהודית וגם במשרד התפוצות וגם את משרד הדתות כדי לברר את העניין הזה לעומק. זה בסוגיה הזו שדיברת עליה שהיא הסוגיה היהודית, אבל מהבחינה